7/10 7 תובנות. אנחנו בקו פרשת המים בתולדות הציונות. בלימודי ההיסטוריה שילמדו כאן בעוד 100 שנים, 7/10 לא ירד במיקוד אף פעם, כי הם ילמדו שאי אפשר להבין את 100 השנים הבאות בלי השנה הזו. 2. הערבות ההדדית של עם ישראל היפה התגלתה במלוא הדרה ביום הזה ובתקופה שלאחריו. קודם כל הגיבורים הבודדים שלקחו אחריות במקום הצבא שלא תפקד באותן שעות. אחר כך כל חלקי החברה הישראלית שפתחו את ליבם, את ביתם ואת כיסם לטובת הניצולים הפצועים והמפונים. את הרגע הזה צריך לנצור בזיכרון הישראלי. זה קרה בדורנו ועוד אחרי שנה של שסע עמוק. כשהייתי לאחרונה במיימי וניו יורק, טעתה אמי היקרה, מה חסר לאמריקאים פה? יש להם הכל, ביטחון לאורך מאות שנים, כלכלה מצליחה, תרבות שהיא מודל לחיקוי לרוב העולם. עניתי לה, אבל תכלס לעצמי, חסר להם שני דברים, ערבות הדדית ומשמעות לחיים. הערבות ההדדית התגלתה אצלנו ב7/10, ביג טיים. אבל מה לגבי משמעות לחיים? 3. משמעות לחיים, פה אנחנו מסתבכים. ישראל היא המקור לרעיון קדושת החיים, וזה התגלה ב7/10 במסירות נפש שזכורה מתקופות קדומות. גם ההתעקשות והדאגה של כל עם ישראל לכל חטוף, והמוכנות לשלם מחירים כבדים על זה, היא לא מובנת מאליה. אבל מה עושים עם החיים המקודשים האלה? מה הבשורה הישראלית היהודית בנושא משמעות החיים? כאן אנחנו נבוכים, מבולבלים ושותקים, וזה הדבר הרביעי, סיבת הפוגרום של 7/10. החמאס זה רוע צרוף, וגם החיזבאללה, אבל מאחורי רוע צרוף גם יש אידיאולוגיה. כך היה עם הנאצים שהצדיקו את מעשיהם בטיהור העולם מהיהודים שמחלישים את החברה, וכאן האידיאולוגיה היא האסלאם. אנחנו לא נבין את האסלאם אם לא נזכיר לעצמנו שהעולם הערבי, שהיה פגן יד ימי מוחמד, החליט לאמץ את עקרונות היהדות במאה השביעית, ומאז ועד היום מאמינים באלוהי ישראל, בנביאי ישראל, בסיפורי התורה, בקדושת ארץ ישראל וירושלים, ומקיימים 5 מצוות יהודיות. במובן הזה הם הלכו בדרכם של אנשי העולם הערבי-רומאי שהחליף את הפגניזם הישן באמונה ובמוסר היהודי 300 שנה לפני כן. העולם מחפש אצלנו אמונה, מוסר, דבקות אלוהית, חיבור לנצח ולנפש, ובמילים אחרות משמעות לחיים. כל עוד נתנו לו חובות מוסריות ולא משמעות לחיים, תהיה שנאה כלפינו. 5. ההסברה. זו הזירה החשובה ביותר במלחמה הזו אחרי הביטחון. רצה הגורל, והשרה היחידה שהתפטרה אחרי 7/10 הייתה שרת ההסברה. לא מקרי. אנחנו לא עושים הסברה כי אי אפשר להסביר את עצמך כשאתה לא יודע מי אתה. תופעת יוסף חדד בדיוק משקף את המציאות בה נמצא העם היהודי. הוא ללא ספק איש צדיק וחסיד אומות עולם, ושרק ימשיך במה שהוא עושה. אבל לעם היהודי יש מתנות להביא לעולם מתוך הזהות היהודית הישראלית שלו, סוד הנצח והנפש, אמונה, דבקות, מוסר וגם עונג. עבודת השם המקורית של אדם וחווה לפני החטא הייתה אכילה, תשמיש המיטה והנשימה, אומר מניטו. איפה זה ואיפה אנחנו, ובטח ובטח איפה האסלאם. 6. אתמול התכנסנו 1260 איש בכנס של קהילת הלומדים מהרוח הגדולה שלי, במלאת שנה לטבח, ובזה עסקנו. וזה המסר שלי. אנחנו חייבים לעצמנו את השעה השבועית שבה אנחנו לומדים על מי אנחנו, מה הזהות היהודית העברית הישראלית שלנו, מה המסרים המתנות שיש לנו להביא לעולם, איך אנחנו עושים בצורה המדויקת ביותר כך שהשיעור היסטוריה של עוד 100 שנים יהיה כאן בארץ ישראל. והוא יהיה בביטחון ובשלווה, ויהיו פה הרבה מאוד לא יהודים שמתעניינים באומת הסטארט-אפ, לא רק בחידושים הטכנולוגיים, אלא גם בזהות וברוח שיצרה אותם. לא רק באומת הספרה והסייפה, אלא גם בחיבור שביניהם. יבואו לפה ללמוד ממדינה שהמומחיות שלה היא לא רק בביטחון, רפואה ומודיעין, אלא גם בסודות הנצח והנפש, ובחיבור שלהם לעולם ולגוף האדם ולארץ. 7. מילה על השמה. מי השם ב7/10? הרבה אומרים שזה לא חשוב, אבל זה כן חשוב. בעיה שלא מטפלים בה, היא לא נעלמת, היא רק צוברת יותר כוח להתפרצות הבאה. חשוב לומר זאת, השמות הצמרת המדינית והצמרת הביטחונית שאפשרו לחמאס לגדול כמעט מאפס אחרי ההתנתקות לממדים מפלצתיים, ואפשרו לחיזבאללה לגדול כמעט מאפס אחרי מלחמת לבנון השנייה לממדים מפלצתיים. וגם השמה מחאת קפלן שחצתה את כל הקווים האדומים, ומבחינתה כל האמצעים כשרים להשגת מטרתה הפוליטית, להחלפת השלטון, כולל החלשת הצבא. אבל מי שבאמת אשם ברצח 1145, איש אישה טף וזקן ביום אחד, זה האויב שלנו ורק האויב שלנו. ואותו צריך לחסל כליל בלי בגץ ובלי בצלם. אור לגויים זה אל גויים שמוכנים לקבל את האור ולא שמנסים לחבות אותו. לא לשכוח את זה. עוד יבואו ימים טובים.